שלום לכולכם. כמנהג ליל הסדר המתקרב, את השיחה הזו נתחיל בגנות ונסיים בשבח. בשבוע שחלף קיבלנו שוב תזכורת כואבת לכך שמדינת ישראל אינה יכולה להתקיים לאורך זמן במנותק מיסודותיה היהודיים. הסיבוב האחרון מול החמאס בעזה הסתיים בתוצאה 2-0 לחמאס. משום שמחד הפך כל אוטובוס בטווח של כ-5 קילומטר מגבול הרצועה ליעד פוטנציאלי קל וזמין, ומאידך ישראל לא תעז יותר לבצע סיכולים ממוקדים או חטיפת בחירים, כשהמשמעות היא שאשקלון ובאר שבע במקלטים. הפתרון הצבאי אינו קיים למעשה, משום שהדרך היחידה לנצח היא לכבוש את רצועת עזה ולהכיל עליה ריבונות ישראלית של ממש. אבל עבור מי שמנותק מיסודותיו היהודיים, הפתרון היחיד הזה אינו אופציה. הוא אינו מסוגל לקבל שעזה היא פשוט ארץ ישראל, ושהיסודות שלנו בעיר ובחבל הארץ שסביבה עמוקים לא פחות מתל אביב. משמשון הגיבור, דרך רבי ישראל נג'רה, ועד שנות ה-30 של המאה הקודמת שבהן חוסל היישוב, התקיים רצף יהודי בעזה. שמעתם פעם את הפיוט יודוך רעיוני, או יריבון עולם ועול מאיה? שמעתם. טוב, אז בפעם הבאה שאתם שומעים את הפיוטים הללו, תזכרו שהם נכתבו בעזה, ושמחבריהם קבורים שם בעזה, בבית העלמין היהודי. למי שרואה רק את הכאן והעכשיו, למי שמנותק מהעבר ומהייעוד שלנו בארץ הזו, גם הווה כבר אין. והוא מוצא עצמו בורח למקלטים, או לכל מיני מערכות טכנולוגיות מתוחכמות. לא רק את עזה איננו יכולים לכבוש בלי היסוד היהודי שלנו, גם את ישיבתנו בחיפה ובבר שבע איננו יכולים להצדיק בלעדיו. דור אחד לאחר השואה, אירופה כבר לא מרגישה צורך להתנצל. הטיעונים הביטחוניים שלנו נשמעים להם, ובמידה לא מבוטלת של צדק, כדמעות הקוזק הנגזל. מתי שמעתם לאחרונה נציג ישראלי שאומר בפשטות, זו ארצנו? ובכן, אם גם אתה מודה שכבשת ארץ לא לך, אל תלין עכשיו על כך שילדיך בסכנה. שלילת הלגיטימיות לקיומה של ישראל כובשת כל פינה במערב. קצינים ופוליטיקאים ישראלים חוששים לצאת את גבולות הארץ, שהם עצמם לא מבינים את שייכותם אליה. נו טוב, צריך להשאיר גם קצת מקום לשבח. תראו, הבשורות הטובות הן שעל אף הבלבול, עם ישראל הולך ומתרומם. כפרטים אנו אולי מבולבלים, אבל כאומה אנו מגלים כוחות חיים שלא יאומנו. הילודה בקרב האוכלוסייה היהודית בישראל היא הגבוהה ביותר בעולם המערבי, גם בלי הדתיים. כל מדינות המערב מתכווצות, אצלנו הבנייה לא מצליחה להדביק את הביקושים. ישראל כיום היא אחת המדינות המודרניות והמפותחות בעולם. אנו מייצאים לארצות הברית יותר משאנו קונים ממנה, ועדיין קונים האמריקנים יותר מברזיל או הודו עם למעלה ממיליארד תושביה. בכל המערב הכלכלות קורסות, ואילו השקל שלנו הוא המטבע היציב בעולם. החוב החיצוני שלנו הוא הקטן ביותר, והאבטלה מינימלית באופן יחסי. אמנם חוסר תרבות יהודית מאזנת של צניעות וחסד מונעת לעת עתה מהאושר הזה לחלחל ולהגיע לשכבות רחבות של האוכלוסייה, אבל ככל שנתחבר לתרבותנו גם זה יסתדר. ועכשיו כמו שאמרנו אנחנו מדברים על הצד של השבח. בעזרת השם, נגיע למצב שרוב עם ישראל נמצא בארץ ישראל בשנה הקרובה, עוד לפני הפסח הבא. נגיע למצב של מה שנקרא רוב בניה עליה, כלומר מציאות דמוגרפית שלא הייתה כאן מאז תקופת בית ראשון. אז מה קורה כאן בעצם? מצד אחד, פריחה מדהימה של גוף האומה, ומצד שני, רפיון רוחני נורא, שמאיים על המשך קיומנו ועל כל ההישג האדיר הזה. איך נצא מזה? איך נתקדם? איך ננצל את הריבונות הלאומית ואת השפע שמשפיע עלינו
אבינו שבשמיים, ולא נאבדם חלילה. התשובה נעוצה כמובן בהנהגה. בכדי לצאת מהשיעבוד המנטלי לחירות לאומית אמיתית, אנו זקוקים למנהיגות יהודית שתדע להציב את הבניין הלאומי על יסודות הצדק היהודי. איך נעשה זאת? איך נתמודד עם הערבים? איך נסביר ליהודים? איך נעמוד בלחץ האמריקני? לכל השאלות הללו ולרבות נוספות, יש לנו תשובות. אפשר להיכנס לספריית המאמרים שלי, המקוטלגת על פי נושאים ועוסקת בכל הנושאים הללו ועוד רבים אחרים. אפשר וגם רצוי להיכנס לאתר הירחון מחר, המרחיב מאוד וגם מרהיב מאוד. ומי שרוצה לדבר איתי באופן ישיר, מוזמן לעשות זאת דרך דף הפייסבוק שלי. והחשוב ביותר, הפיצו הלאה דרך רשימות התפוצה שלכם את המסר של מנהיגות יהודית. לפסח תשע"א אנו נכנסים עם תקווה גדולה. בעזרת השם נחבק השנה את יונתן פולארד, את גלעד שליט, יחד עם כל השבויים והנעדרים שלנו. לכל הפצועים והחולים תהיה רפואה שלמה, וכל משאלות ליבנו יתקיימו לטובה. המציאות הולכת ודוחקת את עמנו אל תודעה חדשה, תודעה יהודית. אנו בונים עבורו אלטרנטיבה, ובעזרת השם נזכה להנהיגו בקרוב, ולהשלים בהר הבית את המסע בו החלו אבותינו לפני 3,103 שנים כשיצאו ממצרים. חג חירות, שמח וכשר.